תודה רבה, וערב טוב לכם. קודם כל, שלוש ברכות לחברים ממאבק סוציאליסטי. הברכה הראשונה היא על הכנס הזה. זו מסורת בת חמש, שאתם ממשיכים אותה ומפתחים אותה, וכל הכבוד. וזו זירה נוספת של דיון והתלבטות ושאלות והחלפת דעות. ומבחינה זו זה עוד פורום מאוד חשוב של חשיבה סוציאליסטית בחברה הישראלית. כל הכבוד לכם, ואני מקווה שגם בשנה הבאה ובשנים הבאות כנס כזה יתקיים ויגדל ויתרחב ויתפתח. אז ברכה ראשונה. ברכה שנייה לחברים ממאבק סוציאליסטי היא כמובן ברכה לשותפות שלנו לאורך השנים והשנה האחרונה, במאבקים, בהתמודדויות, ברחובות, בהפגנות, במחאות, בפעילויות. וברכה שלישית נוגעת לבחירות שעומדות בפנינו. אני גם מברך וגם מעריך את ההחלטה שלכם לתמוך בחדש. אני חושב שזו החלטה נכונה, והיא מביאה אותי ישר לנושא שבו אני אתחיל את הדברים שלי, וזו סוגיית הבחירות. אני חושב שהתפיסה שאומרת שהבחירות האלה הן בחירות שנגמרו עוד לפני שהן התחילו, ושאנחנו נידונו לעוד 4 שנים של ממשלת נתניהו כזו או אחרת, זו תפיסה מוטעת. אני חושב שתחושת הוויתור והרמת הידיים שיש גם במעגלים מסוימים בתוך המחנה הדמוקרטי היא תחושה שהיא לא רק בעייתית, אלא היא גם לא מנהלת דיאלוג אמיתי עם המציאות. אני מסתובב בציבורים, הייתי בבאר שבע. נפגשתי עם קבוצה גדולה של אנשים בגילאים של 50, 40, 50, רובם מסורתיים, בדרך כלל מזרחיים. דיברנו, אתם יודעים, כמו תמיד, זה מתחיל מבעיות סביבתיות, וזה מתגלגל לכל השאלות האחרות של החיים. ואחרי דיון ככה די אינטנסיבי, שאלתי אותם מה הם הצביעו בבחירות האחרונות, וכמעט כולם שם הצביעו ליכוד. היו כמה שהצביעו ש"ס, אבל כמעט כולם הצביעו ליכוד. ודיברתי להם קצת על הבחירות האלה, ומה הם מתכננים, ומה הם רוצים לעשות בבחירות האלה. עכשיו, חלק מהאנשים האלה כן מצביעים ליכוד, יצביעו עדיין ליכוד. אבל בכזה חוסר התלהבות, בכזו מין אמירה מתנצלת ומבוישת, יעל, את גם במעגלים האלה יום-יום מסתובבת, שאני לא זוכר אותה, הרבה שנים. הליכוד היא תנועה שתמיד הייתה בה, תנועה שאנחנו תמיד מתעמתים איתה, ויש לנו ויכוח פוליטי מאוד קשה איתה, אבל תמיד התאפיינה באיזשהו סוג של אנרגיה פנימית. אנשים התלהבו, כי הליכוד היה התשובה לממסד של מפאי ושל מפלגת העבודה והציונות הסוציאליסטית וכל הממסד הזה שדיקה אנשים. מאחורי הליכוד תמיד הייתה הרבה מאוד אנרגיה, ואני לא מזהה את האנרגיה הזאת. וכשכחלון אמר לידיעות אחרונות שהליכוד עלול להפסיד את הבחירות, אני חושב שהוא זיהה משהו אמיתי שקורה שם. עכשיו, אני לא יודע אם הליכוד יפסיד את הבחירות, אבל זה לא בגלל שהליכוד חזק, אלא בגלל שמחנה המרכז ימין, שבטעות קוראים לו מחנה המרכז שמאל, הוא כל כך מבולבל, חסר דרך, ולא מצליח לייצר לא רק אלטרנטיבה, אלא אפילו אופוזיציה, ברמה המינימלית של אופוזיציה, שפשוט אומרת תשובות, עונה תשובות אחרות, לעמדות של הממשלה. ההתמודדות של חדש הפעם יותר רעיונית. יותר רעיונית, יותר סוציאליסטית. אנחנו אומרים בצורה ברורה שאנחנו תנועה סוציאליסטית שלא רק מייצגת ערכים סוציאליסטיים, אלא מנסה להציע פתרונות סוציאליסטיים. הפתרונות הסוציאליסטיים שלנו הם פתרונות שהם לפעמים נתפסים מרחיקי לכת. אבל אתם יודעים מה? אפילו בחוגים של הממסד הבורגני ביותר כבר לא נתפסים כל כך מוזרים. אני לפני בערך 3 שבועות או חודש נתתי רעיון לדמרקר, ודיברתי שם על עלמת הבנקים. רעיון שהוא, אגב, ממש מתבקש כחלק מתשובה למשבר. למה המדינה יודעת להלאים בנקים רק כשהם מפסידים, כמו ב-82 במשבר הרצת המניות? למה המדינה שיש לה לכאורה גירעונות וצרכים ומערכת הבריאות קורסת והכל, לא מלימה בנקים כשהם מרוויחים? למה המדינה לא מלימה את הגז? למה המדינה לא מלימה את ים המלח? למה המדינה לא מלימה את הפוספטים בנגב? בכל הדברים האלה יש המון כסף.
אז היה לי ויכוח קשה בדמרקר, זה, אגב, יש איזה סרטון יוטיוב כזה של הוויכוח ביני לבין מירב ארלוזרוב, שהיא אישה מאוד מוכשרת ונמרצת ובהחלט מבינה בכלכלה, אבל עם תפיסת עולם קפיטליסטית למהדרין, היא די הזדעזעה לשמוע, שאני באמת מציע להעלים את הבנקים. אבל הדבר המעניין הוא שערב קודם פרסום המאמר הזה, גיא רולניק, שהוא עורך הראשי של דמרקר, בטוויטר שלו, כתב את המילים הבאות. הוא אמר, מחר בבוקר יש אצלנו רעיון עם דוב חנין שמציע להעלים את הבנקים, כותב גיא רולניק. אבל כשאני חושב, והוא כידוע לכולנו קפיטליסט למהדרין, אבל כשאני חושב על הריכוזיות שיש בתחום הבנקאות, כשאני חושב על כל הבעיות האחרות שמוכרות לקוראי דמרקר, זה מדהים, אבל ייתכן שהוא צודק. אז הרעיונות הסוציאליסטיים היום הם תשובה הגיונית ומתקבלת על הדעת, הם הופכים לחלק מהקומון סנס. אם בעבר ההגמוניה הפכה אותם לנונסנס מוחלט, היום הם חלק מהקומון סנס. כשאני מגיע לבית ספר תיכון במודיעין או בראש העין או בכל מקום אחר ואני מדבר על סוציאליזם ולהעלים את הבנקים, אתם יודעים מה? זה רעיונות שנשמעים לאנשים מאוד הגיוניים, ובצדק הם נשמעים הגיוניים, כי הם לגמרי הגיוניים. אז אנחנו בכנסת נאבקים על הערכים האלה ומעבירים חוקים כאלה, מעבירים חוקים טובים. הייתה לנו כנסת בסך הכל מאוד מאוד פרודוקטיבית, לא רק בבלימת יוזמות אנטי-דמוקרטיות, פשיסטיות וגזעניות. הם קידמו המון כאלה, 97 יוזמות שונות, בסך הכל הצליחו להעביר 3.5, שזה 3.5 יותר מדי, אבל זה עדיין 3.5 מתוך 97 זה לא מספיק. אנחנו עברנו לא מעט חוקים בכנסת הזאת, כולל חוקים מתקדמים. כולם חוקים מתקדמים, אבל כולל חוקים מתקדמים חשובים. של הגנת עובדים, הגנת עובדי קבלן, מניעת פיטורים מחזורים, וכדומה וכדומה. לא אדבר הרבה על החוקים שעברנו בכנסת, הם יכולים להיכנס לאתר של חדש או לערך דוב חנין בוויקיפדיה ולעבור עליהם ולראות במה, על מה אני מדבר. אבל ההתמודדות שלנו בכנסת היא לא התמודדות נפרדת ומבודדת. מבחינתנו, הכנסת והשטח הם שני מרכיבים של אותה חזית ואותה התמודדות. כל פעולה שלנו בכנסת מחוברת למאבקים שיש בשטח. אם יש את השדולה למען הדיור הציבורי, אם יש את שאני עומד בראשה, אבל יש בה גם חברי כנסת מסיעות אחרות, אם יש את השדולה למען עובדי הקבלן, אלה הם גופים שאנחנו פועלים בהם בכנסת יחד עם מאבקים שמתנהלים מחוץ לכנסת. והחיבור הזה הוא חיבור חיוני עבורנו. המאבק לא יכול להיות סגור בכנסת, כי בכנסת אפשר להגיע להישגים, אבל אי אפשר להגיע להישגים רק בכנסת. בסופו של דבר אנחנו צריכים את ההתגייסות הציבורית, אנחנו צריכים את המאבק הציבורי, אנחנו צריכים את הלחץ הציבורי, אנחנו צריכים את השינוי המהפכני שלא יגיע מתוך הכנסת. הוזכרה כאן סיריזה שאני רואה בה דוגמה מצוינת. 3 שבועות אחרי הבחירות ביוון, הנהגת סיריזה קיימה סדנה בפורטריה ביוון, סדנה של 3 ימים שאני הוזמנתי להשתתף בה יחד עם כמה מנהיגים של השמאל במפלגות אירופיות שונות, ואני חושב שאנחנו כולנו הסכמנו על תפיסה שאומרת שאנחנו צריכים לחשוב על שמאל רחב, פתוח, רדיקלי ופלורליסטי, שמכיל בתוכו כוחות שונים. יש הבדלים בשמאל, וזה טוב שיש הבדלים. זה טוב שיש דעות שונות, זה טוב שיש התארגנויות שונות, זה טוב שיש גישות שונות. אבל הגישות השונות בשמאל צריכות ללמוד לעבוד יחד. והניסיון הגדול של סיריזה הוא בדיוק הניסיון הזה. הוא הניסיון של החיבור של מגוון כוחות רדיקליים שיש ביניהם הבדלים ויש ביניהם ויכוחים, שיודעים לעבוד ביחד ויודעים לעשות שינוי ביחד. ואני מזמין את כולכם להצטרף למערכה הזאת ולהיות חלק בדיוק דרך הבחירות האלה מהבנייה של השמאל הרחב, הפתוח, הפלורליסטי, לעשות יחד איתנו את העבודה הקשה הזו. יש לנו מטה בחירות באחד העם 70, מטה פתוח, אתם מוזמנים להגיע, להשתלב, לקחת חלק, להיות חלק מהחשיבה, להיות חלק מהביצוע, להימצא יחד איתנו ברחובות, לעשות תעמולה ולעשות את המאמץ כדי שב-23 בינואר כולנו נוכל להגיד לעצמנו שצעדנו צעד קדימה. תודה רבה.